מקבילית המוחות 2012, הערב ישחקו קופץ בחבל מהדר יוסף, קולה ברקים מבני ברק ושולה מוקשים מפנטיום 3. ראשון לשחק עודד שוסטקוביץ' ממגדיאל. ייכנס, ייכנס. זה לא חדית המסתוברת? כן. ככה? עודד, את המיקרופון עליי? לא, כבר שמו אותו עליך. חבל, אל תצמיד את האגרטל לחולצה, זה לא יגרום לנו לשמוע אותך טוב יותר. עודד, במה אתה עוסק? חייל וסטודנט. לרשותך 2 דקות מעכשיו. למה הגיטריסט נכנס למכולת? כדי לפרוט. נכון. אוכלים אותה בחנוכה. נהגים שנופלים על גני התערוכה. נכון. נועה תשבי רוצה להביא לארץ כמה שיותר חשבוניות. נכון. טייסים מנגבים עליו את הנזלת, השרבול של המטוס. נכון. תמיד נועלים אותם בים, השירותים. נכון. מה אוכל פטריוט? את מנת הדגל. נכון. מופיעות בדרך כלל בעמוד האחורי, חשפניות בסטאז'. נכון. עולר עם הפרעת קשב, סכין קפיצית. נכון. מגיעה אחרי שקוטי משחק עם עצמו, פליטת ריאליטי. נכון. יועץ מס בעולם התחתון, מחסל חשבונות. נכון. קניבלים מצוננים אוכלים מרק עדשים. נכון. תם הזמן. בידיך 8 נקודות. אחת לא נראית טוב, גש להיבדק. זאת עם השערות? כן. כבר בדקתי אותה. הנה, יש לנו כאן פרגוד ומאחוריו מצלמת רנטגן, בוודאי.